בנוסף לתוכנית העבודה השנתית העמוסה ממילא ביחידה ומבצעי הפח"א הבלתי מתוכננים, עסק יוני כמפקד היחידה גם בתכנון שני מבצעים משמעותיים. אחד מהם היה בשלבים סופיים של מוכנות והשני היה בגדר רעיון מבצעי בלבד בזמן שנפל. שני מבצעים אלה הופעלו, יצאו לדרך, ברוחו ועל פי חזונו. כל אחד מהם יכול להיחשב גם היום כמדהים בנועזותו, בחוצפתו, ברמת היצירתיות והחשיבה שכולה מחוץ לקופסה. יוני לא זכה לראות בהתגשמות חלומו. החלומו היווה את אחת מפריצות הדרך המשמעותיות ביותר בעולם המבצעים המיוחדים מאז ועד היום. זה היה האיש וזו דרכו. יוני, יהי זכרך ברוך.